רוב הסלב שאנחנו בדקנו השבוע מה הם עושים, לא סגורים על עצמם. ולנטיים דיי, מה התוכניות? האמת שעוד לא תכננו שום דבר. מקווה לבלות עם חברה שלי. להיות עם חברות שלי? אין תוכניות. האמת שעדיין לא חשבתי על זה. וואו, מתי זה? אימא'לה, לא התארגנתי עוד. אני בבית, מה קורה לך להזמין אוכל? זה להתקרבל בספה. עם החברה, כמובן. להיות באיכילוב. כן, להיות באיכילוב וללדת. יום אהבה, יום נישואין, ימי הולדת, ליל הסדר, ראש השנה, סוכות, פסח, עושים רק עם הילדים. אני לא יודעת מה לעשות. הכי חנוני. לגמרי. לגמרי. טוב, הדבר שבאמת אולי סיבה מוצדקת לא לצאת מהבית בחג האהבה, זה כי כל המסעדות מתמלאות בזוגות דביקים כאלה שלא מצליחים להתלטף ולא מורידים את הידיים אחד מהשנייה. כאלה. מה קורה פה באולפן? לא החלטנו לשחק את הקטע.